תעשייה ועסקים בכלל אינם נולדים כהרף עין ובניון. ראשית זה לוקח זמן, 47 שנים. הזמן הוא פה אלמנט מכריע. מניחים תשתיות, מגייסים אנשים, זאת פעולה מתישה, ממושכת, אבל מי שאוהב אותה לא יעשה שום דבר אחר. ואני אוהב את העשייה הזו. בישראל ב-68 לא הכירו את קוקה קולה. והנוכחות של קוקה קולה בישראל, בסרטים ובחומרים מיובאים, לא הייתה כפי שהיא היום. מה שאנחנו עשינו, זה במידה מסוימת הכנסנו תרבות חדשה, לא רק שלטים ולא רק פרסומת. הופיעו פתאום בשטח דמויות שבארץ לא הכירו. הופיעו מסעיות יהודיות, הם לא יכלו לעשות שום דבר אחר, חוץ מאשר לחלק קוקה קולה. הן כולן היו זהות, צבועות באדום לבן. והנהגים שלהם, המוכרי הקוקה קולה, היו לבושים מדים נקיים. אנשים התפלאו, מה זה פה צבא, מה זה... בסך הכל גזוז, זה בסך הכל משקאות. אבל הדבר הזה יצר מציאות חדשה. הבחורים היו מתורגלים לסדר, לניקיון. הבחורים דאגו שאותו סדר וניקיון יהיה גם בנקודות הקצה בחנויות. התנהגות שלא הייתה מקובלת עד אז. זה עשה את רישומו. זה בסיכומו של חשבון, לדעתי, כגורם יחיד, היה סוד ההצלחה. היום, דרכי המחירה, ההתנהגות, ההופעה, זה סטנדרט. אנחנו לא יוצאי דופן בעניין הזה. אנחנו רק החלוצים בעניין הזה. יש קוקה קולה, יש חיים. טלוויזיה לא הייתה אז. רדיו היה, שירותי פרסומת בשידור היו. כמעט לא בשימוש. קהילה העסקית בארץ לא התייחסה ברצינות לפרסום ברדיו. אנחנו למעשה השתלטנו על המדיה הזאת. אנחנו הכנסנו 6 או 7, כמה שנתנו מבחינת החוק, ג'ינגלים בשעה. והמסנו את כל התקציב שלנו לפרסומת בשידור. וזה עשה את הפעולה. מאז זה נעשה מודל לחיקוי. זה חניף לנו מאוד. חברת קוקה קולה באמריקה עברה תהליכים, ואנחנו לוקחים לעצמנו קרדיט שהיינו די משמעותיים בתהליכים האלה. למה אני מתכוון? אנחנו היינו מאוד מאוד עצמאיים בגישה, הן בפרסום והן בשיווק והן בהתייחסות ללקוחות, ובמשך הזמן השתלטה שם התפיסה שחייבת להיות יותר תשומת לב לזירה המקומית, וקשה מאוד מנקודה מרכזית באטלנטה או במקום אחר לפענח את הטעמים המקומיים, את התרבות המקומית. רק עקשנות. עקשנות, עקשנות ועוד פעם עקשנות. אין דבר כזה כישלון, הוא לא קיים. זה תוצאה של מספר הניסיונות שאתה עושה כדי להצליח. אבל ההצלחה מובטחת אם תתעקש.